שלום לכולם, הווידאו הזה מגיע ממקום מאוד עמוק, מאוד כואב. אני רוצה להושיל, או יותר נכון להשיל, את כל הזהויות האחרות שלי שאולי נחשפתם, אולי המורה, אולי היועץ. היום אני רוצה לדבר איתכם כבן אדם שאני. הורים וילדים כאחד. היום זה עוד יום שחור. כדי להראות לכם למה אני תופס את זה כיום שחור, אני אשתף לכם את המסך שלי. זה. עוד ילד, נער, ששם קץ לחיים שלו, שמתאבד. עכשיו תראו, אני יכול ללכת איתכם למקום של אני מאמין שהוא הולך למקום טוב יותר, שכולו מכתוב, של הנשמה שלו עכשיו הלכה למקום טוב יותר, ומוות טוב עדיף מחיים רעים. ואני מאמין בזה, אני באמת מאמין בזה. ובאותה נשימה, אני מרגיש שכל מקרה כזה, הוא תעודת עניות לנו, לכולנו, כחברה וכבני אדם. אני לא פה בשביל לבוא ולתת אקסטרה אחריות להורים, אני בטוח שזה הדבר האחרון שהם רצו או דמיינו. אני פה לקחת את המקרה הזה ולהשתמש בו כמראה לנו, כחברה. אני בתקופת זמן האחרונה התחלתי לעסוק בתור יועץ חינוכי, בתור לבוא ולתת גם להורים וגם לילדים כלים, איך לצלוח את בית הספר, איך לצלוח את הוויסות הרגשי, את הבעיה הרגשית שלהם, את החברויות, את כל הדבר המורכב הזה שנקרא חיים. בכנות אתם יודעים מה הדבר הכי בעייתי שאני חוזה? שילדים היום מצפים מהם כל כך הרבה דברים, לפעמים הציפיות האלה מתחילות בגיל 2, ובגיל 3, ובגיל 4, ובטח בגיל 6, ובטח בגיל 10, אז יש מה ההורים מצפים מהם, יש מה בית הספר מצפה מהם, יש מה הם מרגישים כלפי עצמם, ויש את ההתמכרות הכוללת למסכים. אבל מה שאני רואה, וזה הדבר שהכי חורה לי והכי מפחיד אותי, שמה שלא נלקח בחשבון, זו השאלה הכי חשובה, לשאול את הילד כל יום, האם אתה שמח היום? האם עשית משהו היום שגרם לך להיות מאושר? האם הרגשת היום שטוב להיות בחיים? אם היית יכול לעשות משהו, אם היית רוצה שנעשה משהו ביחד, מה זה יהיה? תגיד לי, ונעשה את זה. אני רואה עולם שנהיה יותר ויותר שיפוטי, ילדים לא צריכים להיות ככה, והם לא צריכים להיות ככה, והם צריכים לעשות את זה, והם לא צריכים להיכשל פה, והם לא צריכים לעשות שם. אני פה להגיד לכם, ילדים יקרים, אתם לא צריכים שום דבר. אתם צריכים להיות מאושרים. אתם צריכים למצוא סיבה טובה לחיות בשבילה. אתם צריכים למצוא סיבה אמיתית לקום בשבילה בבוקר. תמצאו בן אדם אחד, חבר אחד, שאתם מעריכים, שכיף לכם איתו, בשבילו תתעוררו. תמצאו תחביב, ספורט, מוזיקה, אומנות, יצירה. יש היום כל כך הרבה, תמצאו משהו אחד שבא ממעמקי הלב שלכם. משהו ששווה לחיות בשבילו. כי נכון, במרוצת הדרך יהיו רגעים קשים. עשויות להיות טראומות, עשויות להיות השפלות, עשוי להיות כעס. כל הרגשות האלה הם סך הרגשות שכל בן אדם צריך לעבור במהלך החיים שלו, בעוצמה כזו או אחרת. הבעיה היא כשאנחנו מצפים מאנשים להצליח במקום מסוים, שהם עוד לא בכלל בנו את הערך העצמי שלהם, הפנימי. לפני שאדם, ובטח ילד, לומד איך לאהוב את עצמו בצורה אבסולוטית, בלתי מעוררת, אין מה לבוא וללמד אותו דברים אחרים. קודם כל, האדם הזה שאוהב את עצמו ומעריך את עצמו, זה בן אדם שפועל ממקום אמיתי. זה בן אדם שלא נותן לשיפוט של אנשים אחרים, ולא נותן לאנשים אחרים להקנית אותו. זה קודם כל. דבר שני, הבן אדם הזה שאוהב את עצמו, הוא בעל היכולת לאהוב אחרים. הוא זה שיכול לאהוב אחרים. בן אדם שלא למד לאהוב את עצמו, לא יכול לאהוב מישהו אחר. וזה מתחיל שם. ילד שמרגיש שמכל האהבה שלו ריק, זה ילד שחי במחסור, משהו חסר לו. עכשיו, אין לי ספק
שההורים שביניכם ששומעים את זה, אתם כולכם אוהבים את הילדים שלכם. אבל אני פה להגיד לכם דבר מאוד חשוב. תשכחו מכל הציפיות, מכל מה שלימדו אותנו, בית ספר, השכלה, עבודה, כסף, כל זה הסחות דעת. כל מה שבאמת חשוב בחיים, זה מה אתם מרגישים מבפנים. כשבן אדם הוא בעל ערך עצמי, וכשילד אוהב את עצמו, הוא יכול להיות כל מה שהוא רוצה להיות בעולם. כשילד בן 15 שם קץ לחייו, לא היה לו משהו חזק יותר שהחזיק אותו בחיים. אני בטוח שאם לחפור מספיק, וזה לא תפקידי, לכן אני לא אעשה את זה, הוא חווה משהו, הוא חווה משבר, הוא חווה כאב, הוא חווה טראומה, הוא חווה. עכשיו, הדרך היא לא למנוע את הטראומות או את הכאבים או את הכעס, כי אי אפשר למנוע. אני, כשהייתי בגיל 12, חוויתי הטרדה מינית לא פעם ולא פעמיים מהמאמן כדורסל שלי. לא היה ניתן למנוע את זה. ובכל זאת אני יושב פה 20 שנה אחרי, או 18 שנה אחרי, ואני פה חזק יותר, מאמין יותר. כי למדתי להתמודד עם הטראומה, למדתי לדבר עליה, למדתי להרגיש את הכאב, לחוש אותו. אחת הבעיות הכי גדולות היום זה שאנחנו מנסים לדכא רגש. כשילד בוכה אומרים לו אל תבכה, כשילד כועס אומרים לו אל תכעס. לא, הוא צריך לכעוס, לכעס יש משמעות מאוד חשובה בחיים שלנו. לכעס יש אנרגיה מאוד חשובה שאם נשמש אותה למקום הנכון, משם מגיעה הדרך לתיקון עולם. אותו דבר עם בכי, בכי זה דבר מעולה, אם הגוף הגיע למצב שהוא בוכה מעולה, מה שחשוב להבין זה למה, מה קרה, מה המניע? לא לדכא רגשות, להפך, לתת להם מקום, לתת להם במה, להפסיק עם החרטה הזאת של גברים לא צריכים לבכות. אז סבבה, גברים לא צריכים לבכות, אז גברים פוגעים בעצמם, לגברים יש יותר התמכרויות מנשים, גברים באים ושמים קץ לחיים שלהם, ברור שהתופעה הזאת היא חולשת על שתי המגדרים והמינים. אין שום דבר בריא בלדכא רגש, כי בטווח הארוך כולנו אנשים רגשיים, ואם אנחנו לא נדע לתעל את הרגש שלנו למקום חיובי, ולתת לו מקום, ולתת לו מרחב, בטוח, אתם רק פוגעים בבן אדם. עכשיו, בהקשר של בית הספר, חלאס עם הציפיות המיותרות. אני היום בתהליך ליווי של מספר הורים, כל מה שהם רוצים זה שהילד יחזור הביתה, סבבה, שמח, אפילו לא מאוהב בבית ספר, שמח, שלא יגיד אני שונא את בית הספר, שלא יגיד אני שונא את המורה. הרבה מאוד מהילדים בבית ספר חווים כללות, אלימות, אווירה שלילית, לחץ חברתי, חרם. הדברים האלה הרבה יותר גדולים ומשמעותיים מכל ציון שהם יכולים לקבל בכל תחום שהוא. היכולת של בן אדם להרגיש ערך עצמי ואהבה עצמית שלא תלויה בדבר, זה מה שאתם צריכים להנחיל בילדים שלכם. עכשיו אני אומר את זה לכם, להורים ולילדים כילדים. הדבר הראשון שאתם צריכים זה לתת להם להיות ילדים. מספיק להסתכל עליהם כיצורים שבורים. לא יכול להיות שבגיל 4 או 6 או 8 אתם כבר רצים לחפש הבחנות. הבחנות של מה? הוא ילד. אתם חושבים שאתם הייתם הרבה יותר טובים, שהקשר שלכם היה הרבה יותר טוב? עכשיו אני אתן לכם סיבה למה יכול להיות. רובכם שחיים בהפרשים של 4 או 5 דורות מהילדים שלכם, גדלתם בעולם אחר. אז העולם לא היה כל כך מחובר, האינטרנט לא היה חלק כל כך משמעותי בחיים שלנו, ובטח לא הטלפון. היום הטלפון זה הדבר הראשון שיש לכולנו ביד. הדופמין הטבעי או הלא טבעי במקרה הזה שיש מהטלפון, אי אפשר למצוא לו תחליף בחיים האמיתיים. אם אתם לוקחים את הילד שלכם בגיל 2 וממכרים אותו למסך, הוא לא יצא מזה. אף פעם. עכשיו באותה מידה, גם אם יש לו זמן מסך, לזמן מסך יש הרבה מאוד אופנים, ואפשר לעשות את זה בזמן למידה, ואפשר לעשות את זה בזמן רשתות חברתיות, ואפשר לעשות את זה בזמן בידור ומשחקים. לא כל זמן מסך שווה, או מתקיים באופן שווה. עכשיו אני לא פה להגיד לכם שמי שכבר הילד שלו מכור למסך זה מאוחר מדי, לא, ממש לא. בסופו של יום, כל מה שקורה באינטרנט נועד לשרת אותנו. אנחנו יכולים ללמוד מהיוטיוב, אנחנו יכולים ללמוד ממקומות שהם באמת בעלי ידע,
אבל זה הכל מגיע מבפנים. אני אספר לכם על הפרויקט החדש שלי. אני בונה משחק שמטרתו לבוא ולעזור ולדמות חיים בבית הספר. לא בסימולציות גבוהות ולא בגרפיקה מטורפת, אלא בשאלות ותשובות פשוטות על בית הספר. הלכת לבית הספר, איך נראה המסדרון שלך? מישהו דחף אותך במסדרון, איך תגיב? מה קורה בכיתה שלך? הדברים הקטנים האלה, היכולת לבוא ולבסס שיח פתוח ואמיתי על מה שקורה בבית הספר או בחיים עצמם, שמה מונח המפתח לפתוח לילדים שלכם את כל הדלתות. עכשיו דבר מאוד מאוד חשוב, ילדים הם מאוד רפלקטיביים. אם הורים עצובים, ילדים עצובים. אם הורים בטלפון, הילדים בטלפון. אם ההורים קוראים, הילדים קוראים. כמובן שזו לא נוסחה של 100%, כולנו בני אדם וכולנו שונים, אבל תדעו לכם, הורים יקרים, שהרבה דברים ממה שקורה עם הילדים שלכם, רפלקציה שלכם. עכשיו כן, יש לכם בעיית קשב וריכוז, כמו שלי יש. אם עכשיו מישהו יתקשר אליי בטלפון, סביר להניח שאני אצטרך לגשת ולכבות, או לענות. במקרה הזה אני אחבא, כי אני עושה משהו הרבה יותר חשוב, וזה להקליט לכם את המסר הזה. המסר הקטן פה שנמצא פה בצד, life is about hope. החיים הם עבור תקווה. אומנם זה תרגום חופשי וקצת שבור, אבל מהות החיים זה שיש לכם תקווה, אמונה, אהבה, שיש לכם משהו להתעורר לכבודו. משהו כל כך משמעותי בחיים, שהוא ממלא אתכם, שאתם רוצים את זה, שבא לכם, שבאמת באמת בא לכם. עכשיו זה לא קל, ועוד סיבה, שאני כל הזמן חוזר לעניין הטלפונים, כי אנשים יכולים להיות באותו מרחב, כל אחד ב-12 אינץ' שלו, וזאת אומרת שאתם לא ביחד. אנחנו כבני אדם מאבדים את היכולת לדבר, בצורה אמיתית, להביע רגש. היום הרגשתי לא טוב, היום אני מרגיש קצת פחות, והנה, זה מה שאני מרגיש היום. קמתי אופטימי, פתחתי את הפייסבוק, כי שם אני יכול גם לעזור לאנשים, וגם ללמוד. תגידו, התמכרות, בסדר. כמוני כמוכם, אבל הפייסבוק שלח אותי להקליט את הסרטון הזה. בסופו של יום, כל ילד כזה, ששם קץ לחייו, הוא שיעור לכולנו כחברה. זה צריך להיות השעון המעורר של כולנו, לבוא ולעשות בדק בית. לא מהציונים שלנו, ולא עם החדר מבולגן, ולא עם הילד עומד בדרישות, אלא איך הילד מרגיש. טוב לו? הוא עשה משהו כיף היום? הוא עשה משהו שנהנה ממנו. עכשיו, אם אתם חושבים שזה נגמר בעולם הילדים, לא, ממש לא, גם מבוגרים שמים כס לחיים שלהם. אם יש לכם חבר שהיה באנרגיה רעה, שהיה שלילי, שהיה צריך אולי עזרה ולא בדיוק וידאתם אם הוא בטוב עכשיו, תעשו את זה עוד היום. אתם ביכולת שלכם לבוא ולהציל חיים. אם נשארתם בסרטון הזה עד רגע זה, אני פה להגיד לכם ולהזכיר לכם, ביכולת שלכם להציל חיים של בן אדם. אתם לא צריכים להיות גאונים, אתם לא צריכים להיות יפים, מצחיקים, חכמים, אתם לא צריכים להיות שום דבר מהדברים האלה, כל זה ציפיות אישיות וציפיות חברתיות. מה שאתם צריכים זה להיות בעלי ערכים טובים, ואתם יכולים עכשיו, במרחק שיחת טלפון אחת או הודעה, לעלות למישהו חיוך. יכול להיות שהוא במקום שחור, בלי יכולת לבוא ולהביע את זה, ויכול להיות שאתם האור שהוא צריך. כל אחד מאיתנו יש בו את המקום לתיקון עולם, תיקון עולמו של אחד. אתם יכולים לעזור למישהו, גם אם זה לא הילד שלכם, גם אם זה מישהו ברחוב, וגם אם זה מישהו ששכחתם לדבר איתו הרבה מאוד זמן. בסוף זה משמעות החיים. לא הכסף ולא ההשכלה, ולא התעודות שלנו על הקיר. מה יש לנו בחיים, ועם מי יש לנו לחלוק עם זה. ואם אין לנו עם מי לחלוק, אז על זה אנחנו צריכים לעבוד. ואם יש לנו אנשים בחיים שאנחנו רואים שהם לא בטוב, זה תפקידנו לבוא ולהרים אותם. והאנשים השמחים יצטרכו להיות פי 2 או פי 5 יותר שמחים, כדי לבוא ולהרים את האנשים שקשה להם עכשיו, או שהם בדיכאון. אגב, מה זה דיכאון? בואו נדבר על ההבחנה הזאת. דיכאון זה כשכבר בן אדם או מערכת מוותרת על היכולת של בן אדם להיות שמח בנקודת זמן זו. אני לא מאמין בדיכאון.
אתם יודעים למה? כי אני אסיר תודה, אני מוקיר תודה על כל מה שיש לי, על כל הזדמנויות החיים, על כל החלומות שיש לי בלב, על האנרגיה שיש לי בגוף, על הלב הפועם שלי, על ההורים התומכים שלי, על האישה האוהבת שלי, על החברים המדהימים שלי. הדרך לאהבת החיים והדרך לתקווה עוצרת בהוקרת תודה. תתרגלו כל יום. ילדים, קמתם בבוקר, תסתכלו סביבכם, תגידו תודה על משהו אחד שיש לכם. היום זה על המיטה שישנתם בה, מחר זה על ארוחת בוקר שאמא הכינה לכם, ומחר זה על מסגרת שיש בה הרבה ילדים דומים אליכם. זו זכות, זו זכות גדולה. נכון, לפעמים זה מרגיש כעול, כי זה קשה וכואב, אבל זו זכות עצומה. הורים, אותו דבר, יש לכם ילד שמחייך, ילד שמח, ילד שהצחיק אתכם, תגידו תודה. בלי היכולת להוקיר תודה, אין לנו כבני אדם מה לעשות יותר בעולם הזה. כל מה שאנחנו צריכים בעולם, שזה אהבה, תקווה ואופטימיות, הכל עובר בהוקרת תודה. ולהסתכל מסביב, ולהפסיק לרדוף עוד, ולהגיד וואו, איזה כיף שיש לי מה שיש לי. תודה על הזכות, תודה על הזכות להיות בעל קורת גג, בעל אוכל, בעל מקלחת. יש אנשים שאין להם אפילו את הדברים הבסיסיים האלה. הרבה מדי אנשים רודפים אחרי עוד ועוד ועוד וחסר להם. זה כי לא למדתם להעריך את מה שכבר יש לכם. אתה חי בבוקר, אתה קם בבוקר, אתה חי, יש לך לב פועם, יש לך מוח שמוכן לעבוד בשבילך. תוסיף לזה חלום אחד של משהו שאתה רוצה לעשות, תוסיף לזה חבר אחד, תוסיף לזה כלי אחד שהולך איתך במהלך היום, אני לא אומר מהו, שלך, משהו שמשמח אותך, וזה הכל. אני לא בא לפשט ולהגיד שאנחנו פה למנוע מאנשים להתאבד, אנשים יתאבדו כל החיים. אנחנו פה לעזור לאדם אחד, אנחנו לא פה למגר את כל התופעה, עד שכולכם תתגייסו, ואז אולי נצליח למגר את כל התופעה. אנחנו מתחילים מאדם אחד. תתחילו עם עצמכם, איך אני מרגיש היום? אני מרגיש בטוב, איך הרגשות שלי? אני יכול להכיל מישהו אחר? ואחר כך, על בסיס יומי, תיקחו מישהו ותשאלו אותו איך הוא מרגיש. האם אתם יכולים לעזור במשהו? ואם זה הילד שלכם, תעשו את זה כפליים. תשאלו אותו, האם עשית היום משהו שגרם לך להיות שמח? אם לא, תשנו את המשוואה הזו. לא אכפת לי שהוא לא עשה שיעורים, ולא אכפת לי שיש לו מבחן עוד שבוע. במבחן החיים, היחידים ששורדים, זה אלה בעלי הערך העצמי, זה אלה שמרגישים נאהבים, זה אלה שלמדו לאהוב, זה אלה שמרגישים גאה להיות עצמם. אתם צריכים אדם שמח, אדם אוהב. זה כל מה שאתם צריכים. לא הציונים שלהם, ולא הציפיות מהם, ולא החדרים המבולגנים שלהם או שלכם. עכשיו, ישירות אני אדבר אליכם ילדים, בסוף האחריות היא שלכם. גם אתם יכולים לבוא להורים ולהגיד, היום לא עשיתי משהו שעשה אותי שמח. אפשר בבקשה שנעשה משהו שאני ארגיש טוב יותר, שנעשה את זה ביחד. אמא יקרה, אני אוהב אותך, את גורמת לי להיות מאושר. אפשר שנעשה משהו ביחד, משהו כיף? אני לא רוצה שיהיה בזה ציפיות, אני לא רוצה שזה יהיה יקר, אני לא רוצה שום דבר. אני רוצה שנצייר ביחד, אני רוצה שנצבע ביחד, אני רוצה שנשיר ביחד. תבואו להורים שלכם מהמקום הזה, תגידו להם, אני מבין את הדרישות ומה שאתם רוצים ממני, גם אם אתם לא מבינים, אבל אתם מבינים שנדרש מכם. היום אני לא מרגיש שאני יכול ליישם את זה, היום אני מרגיש שאני רוצה להיות שמח, היום אני מרגיש שמה שאני צריך זה חוויה חיובית. למילים האלה יש יותר כוח מהכל, למילים האלה יש את הכוח לשמר את האנושות, למילים האלה יש את הכוח למנוע מהילד הבא לקחת את החיים שלו, ואת הכוח מהבן אדם המבוגר הבא להרגיש שאין לו סיבה טובה מספיק לחיות. אז אני פה להזכיר לכם, בתור אוהב החיים ומאמין דגול באהבת חינם, האנושות והאנושיות זה הדבר המדהים ביותר שאי פעם נוצר, וכל זה מתבסס על היכולת לאהוב
ולהיות נאהב, ולתת לילדים שלכם להיות הם, כמו שאתם נותנים לחברים שלכם להיות הם. אתם לא משנים אותם, אתם יכולים לייעץ, אתם לא יכולים לצפות שהם ישתנו. אותו דבר עם ילדים, אותו דבר עם כולם. כל אחד מאיתנו נועד להיות שונה ומיוחד, ולחיות את החיים בצורה שונה. תיתנו להם את המרחב, והכי חשוב, תיתנו להם שמחה ומרחב פתוח, תיתנו להם להיות נאהבים. זה כל מה שחסר להם. ברגע שאדם או ילד נרגיש נאהב, כל שאר הדברים בחיים שלו יסתדרו מעצמם.